בעניין שככה בזמן האחרון תופס הרבה הרבה את תשומת ליבנו, כולם מחוברים לניידים, רוצים לדעת מה חדש, מה מתחדש, וכשאין חדשות פשוט ממציאים אותם. אלפי אלפי שמועות רצים בוואטסאפ, אם זה שמועות רצות בוואטסאפ, אם זה שמועות על ירייה באותם חטופים, או אנשים שחושבים שראו או שידעו, המון מידע מאוד מאוד מבלבל, גם מטריד את משפחות החטופים, וגם כל מיני הצרות בשמם של המשפחות, כמובן הצהרות לא נכונות. אז קודם כל קחו בחשבון שמדובר בגל שמועות וזה נורא מרושע ולא יפה. אז אם אתם קודם כל רוצים להתעדכן, כדאי לעשות את באתרים ובאמת ברשתות החברתיות, לא החברתיות, אבל רשתות האינטרנט, אלו שבאמת מספקות את המידע האמיתית. אני רוצה לומר שלום וצהריים טובים לדוקטור טל פאבל, מומחה לאינטרנט ואיומים מקוונים במזרח התיכון. שלום לך. שלום לך ולמאזינים. אז האינטרנט והוואטסאפ שהוא כל כך נגיש, בכל טלפון היד, כולם מקליקים, כולם מחוברים, נורא פשוט לכתוב איזשהו משהו ולעשות מין הפצה קבוצתית כזו או אחרת, ובמקרה הזה התוצאות של זה הן הרות אסון, גם להכניס לפאניקה את האנשים כאן במדינה. באמת, מראות עיניך, איך אפשר למגר את התופעה, או למשל להגן על עצמנו מפני כל מיני שמועות וקבוצות כאלו ואחרות? אז היטב ציינת בפתח הדברים ש... כמו שאנחנו תמיד אומרים, אינטרנט זה פלטפורמה. אינטרנט זה לא טוב, לא, זה לא הוראה, זה פלטפורמה שאיתה ניתן לעשות באמת דברים טובים ודברים רעים. העניין הוא באמת מה, לאן אנחנו לוקחים את זה. וגם מבחינת הזה, הסלולר, אפשר באמת להשתמש בזה כדי להפיץ מידעים במהירות רבה ודברים חשובים. אפשר לקחת ולעשות את זה. את היתרון הזה אפשר לקחת ולהפוך אותו גם לחיסון של מניפולציה על המידע. חשוב באמת לדעת שזה מידע שלא מגיע ממקורות מוסמכים, זה לא מגיע מידע רשמי, אלא זה מידע שמישהו שם אותו, ומישהו זה יכול להיות בעל אינטרס וצריך לקחת את זה בחשבון. צריך לזכור שכל הסיפור הזה מבחינה תקשורתית למעשה התחיל ברשתות החברתיות ובאינטרנט. כלומר, שעות לא מעטות לפני שזה פורסם על ידי דובר צה"ל, המידע הזה כבר בצורה כזאת או אחרת היה ברשתות החברתיות. למה דובר צה"ל, להערכתי, נזקק לפרסם את זה, אני מניח, מוקדם ממה שהוא חשב? בגלל אותה דיסאינפורמציה. כיוון שהמידע הבסיסי שהיה באינטרנט הוא פחות או יותר מידע נכון, של היה אירוע ואז דיברו על שניים שנחטפו. אבל הצורך באמת לצאת איזה מוקדם היה בדיוק המקרה הזה עכשיו, שכמו שעכשיו גם ביום שישי בבוקר הייתה דיסאינפורמציה רבה מבחינת כן שחררו, לא שחררו, היה קרב יריות וכדומה. למה אנשים עושים את זה? באמת, כמו שאמרת מלכתחילה, כל אחד והאינטרס שלו, לפעמים אנשים רוצים איזשהו פרסום, לפעמים כל מיני שכאלה. אתה חושב שאותם, למשל, הרצות בוואטסאפ יכולים גם להזיק לנו מבחינה ביטחונית? זאת אומרת, יש אנשים שרוצים לדעת מה הציבור כאן חושב ואיפה אנחנו עומדים? זאת אומרת, זה משהו שהוא פרוץ וגם יכול לשמש ולשרת את האויבים שלנו, למשל? בהחלט, כיוון שאם פלטפורמה כזאת, כמו שעתות חברתיות, כמו וואטסאפ, יכולה לשמש לדיסאינפורמציה, אז בוא נגיד, במקרה הזה זה יכול להיות איזשהו משהו כמו שאנחנו עדים לו עכשיו, שפשוט להזין אותנו באיזשהו מידע שגוי שאנחנו יכולים בצורה מאוד מאוד מהירה ופשוטה לראות שמדובר באמת בדיסאינפורמציה. ומצד שני זה גם יכול לשמש באמת את הגורמים האינטרסנטיים, במקרה הזה כמו שאמרת, אויב, להזיין אותנו באמת במידע שהם חפצים בו מטעמים שונים, אולי לעשות במורליזציה וכדומה. אבל חשוב באמת בשורה התחתונה לדעת שהמידעים שקיימים ברשתות החברתיות ובוואטסאפ הם מידעים שלא בהכרח הם מידעים מבוססים, לא בהכרח מידעים שאושרו, וצריך להתייחס אליהם ככאלה. לצד באמת כל הטוב וכל הברכה שקיימת ברשתות החברתיות בשירותים כמו וואטסאפ.
תראה, אפשר באמת להזכיר גם את העובדה מאוד, אתה יודע, כן, אולי משמחת שבעקבות הוואטסאפ הרבה אנשים יותר יכולים להתפלל, פרקי תהילים רצים בוואטסאפ וככה, זה הופך את זה גם ליותר נגיש. זאת אומרת, יש הרבה מקרים שבהם השיתוף החברתי כן מועיל. השאלה היא באמת עד כמה זה יכול אולי לשבש את, את פעולתם של כוחות הביטחון בשטח, בגלל כל הדיסאינפורמציה, בגלל כל המידע הזה שזורם, בגלל כל מיני אנשים שראו או חושבים שהם רואים, עד כמה זה באמת יכול לעצור אולי את ההתקדמות. אני רוצה באמת לחדד את הדברים כדי שאנשים ידעו כמה מסוכן בעצם להפיץ שמועות. הפצה של מידע באשר הוא שהוא במקרה הטוב אולי לא מדויק, ובמקרה הרע הוא שקרי ובכוונת מכוון לא נכון ומניפולטיבי, עלול בהחלט להיות מסוכן. אחת האפשרויות זה באמת כמו שציינת, אולי לפגוע, השלכה שזה יכולה להיות לפגוע בפעילות של גורמים, אבל כלומר של הגורמים הצעים לצורך העניין הם מעורבים בזה. אבל צריך להתחס את זה גם בהיבט הרחב יותר. הדברים הללו הם יוצרים החל מי אולי מקרים של דמורליזציה וכלה באולי דאגה בקרב הציבור. כלומר, אם יש להם גורמים שמעורבים בדברים האלה, אני הייתי קורא להם לחדול מכך. כיוון שטוב לא יצא מדברים כאלה. כלומר, טוב מלהפיץ שמועות לא מבוססות שלפעמים הם מפיצים ביודעין מידע שהוא לא נכון. זה לא עושה טוב לא למשפחות, לא למערכת הצבאית ולא לעם בכללותו. כן, אז אם נסכם את הדברים, באמת נוודא שבאמת לא נשים לב אולי לאותם באמת שמועות, רק אם באמת מדבר בפרקי תהילים, דברים שהם ככה מבקשים מהציבור לעזור, וכמובן לא לשלוח, וזה לא הזמן באמת לבדיחות ולקבוצות חדשות שלא רלוונטיות בתקופה הזאת. העם באמת על קוצים, לא כדאי באמת סתם לשבש את כל הפעילות של המערכת. דוקטור טל פאבל, אנחנו מאוד מודים לך, מומחה לאינטרנט ואיומים מקוונים במזרח התיכון, תודה רבה, ושנדע זמנים טובים יותר. אמן ואמן. תודה, הנה אמיר דדון, אור גדול.